מוקדש לשרקה, בהצלחה בגיבוש קורס טייס. גורלך מופלא על כנפי השליחים, ומטיס אותך אל מעבר העולם הארצי, אל בכורת האלים. פניו מישירות לך את צו המלאכים, כסמי התשועה לך עוצר הגבעולים. גורלך הנהדר עתיר הצלחה, וממלא אותך באושר כרובי ההגנה, וחובש לך הכובע, כתר הצלה, ועוזר בך האומץ ללגום ההערה. אתה ניסה על פני צליל בודד, עשיר בטבעו, לוחם ומורד, ושופע מטוב הארץ בעין מגד, כיין משובח, מנעים לבב ומרצת. הוא מוצא את האהבה מלחשת בקרמים, היא מתוקה ומרגשת, מצלול האלוהים. היא מפרה את השמחה על כף התארה, ומביטה אליך בחיוך מלא בהדרה.